אני קורא בסעיף ד', אפילו כשקיבל עליו אינו חייב אלא כפי שיווי החפץ שקיבל עליו לשמור. שאם נתן לו לשמור דינר זהב ואמר לו היזהר בו של כסף הוא, זה בעצם גמרא בפרק הכונס, ופשע בו ונאבד, אינו חייב אלא בכסף, למרות שזה פשיעה, ולמרות שפשיעה לדעת הרמב״ם זה אפילו דין של מזיק. אינו חייב שיאמר לו לא קיבלתי עליי לשמירת דינר כסף, וכן כל כיוצא בזה. אבל אם הפסידו בידיים משלם דינר זהב. בסדר, יש כאן אחר כך ההגדרה של הרמ"א, אנחנו נוותר עליה ונשוב לעניין שלנו. כתב בהגהות מרדכי פרק הכונס, שם זוהי הסוגיה, כלומר דבר אחד ברור, אדם לא יכול להזיק ולהגיד תשמע חשבתי שזה של כסף. למה הזקת? באיזה זכות הזקת? אבל אם הנזק שלו זה בעובדה שהוא לא שמר, גם אם אני מחשיב פשיעה כמעשה נזק על פי שיטת הרמב״ם המפורסמת, אז הוא אומר אני קיבלתי עליי שמירה כזאת, לשמירה אחרת לא קיבלתי עליי, וממילא על שמירה של ההפרש בין כסף לזהב אני לא חייב אפילו כשומר חינם שפשע. אבל יש לנו פה מקרה אחר, ובין ששאל סייף משמעון שהיה לו במשכון מגוי ועבד, ושואל ממנו ממון הרבה בעד הסייף שאיבדו, והשואל לא ידע שהיה הסייף יקר. מצי אמר נתירות עד הסייף יקר לא קיבלתי עליי. כדי אמרינן גבי נתן דינה זהב לאישה וכמו חיטים מחופים בסעורים, את זה מביא ההגהות מרדכי והוא עצמו טוען על זה וצריך עיון. ההלכה הנמצאת כאן נשמעת לי ממש מקוממת, אני חייב לומר את זה, נשמעת לי ממש מקוממת. מה זאת אומרת? אתה לקחת סייף, לא דיברתם על מחיר, לא דיברתם על שום דבר, הוא צריך להפסיד בגללך? עכשיו הגוי תובע משמעון דמים רבים מאוד בגלל שהסייף הזה היה מאוד יקר, אז מה יגיד ראובן ששאל את זה? אני לא ידעתי שזה יקר ולכן לא קיבלתי על עצמי שמירה. מלא בגמרא, הגמרא מדברת על מקרה שאדם נתן דינר לאישה לשמור, לא שהיא שאלה מאיתו את הדינר, אלא הייתה שומרת חינם או שומרת שכר, והוא אמר לה תיזהרי הוא של כסף, אז היא אמרת קיבלתי עליי רק של כסף ולא של זהב. אבל כשלקחת סייף ואתה אומר לא ידעתי שהוא יקר, נראה לא יעלה לדעת. אתם מבינים את ההבדלים ומכמה סיבות זה לא יעלה לדעת, ואנחנו נעמוד על כולם, אבל בואו נראה את הגמרא. בבא קמא, אמר רבא נותן דינר זהב לאישה ואמר לה היזהרי בו של כסף הוא, היזיקתו משלמת דינר זהב, משום דאמר לה מה יהב הלך גבי דאזקתי, מה הלך להזיק אותו, באיזה רשות הזקת אותו, ולכן בכלל לא משנה כמה חשבת שהוא שווה. לא הייתה לך רשות להזיק, ואת משלמת לא על מה שחשבת או לא חשבת, את משלמת על המעשה שלך, על מעשה הנזק. מה, מחר מישהו ישבור, אני יודע, יתפוס לבנה וידפוק למישהו שימשה בבית. ואחר כך יתברר שהשימשה הזאת אתה מאיזה קריסטל יקר, אז הוא יגיד, אני לא יודע איזה קריסטל, חשבת שזה שימשה רגילה. אתה משלם על המעשה שלך ולא על מה שחשבת, מה השאלה בכלל? פשעה בו, אבל אם היא פשעה בו, הייתה שומרת לנהם ופשעה למרות שלדעת הרמב״ם זה עכשיו מזיק, משלמת של כסף, דאמרה לי נתירות הדחספה קבלית עליי, גם שומר חינם מקבל עליו שמירה, הוא אומר זה קיבלתי עליי נתירות הדאבה לא קבילי עליי. אמר לרב מרדכי לרבה שאתון בדי רבה מתנית אולה אנא ממתנית הפשיטה לנו, אתם הבאתם לנו את זה משמו של רבה, אנחנו מביאים את זה מהמשנה, חיטין וחיפן בסעורים, סעורים וחיפן בחיטים, אינו משלם אלא דמי סעורים בלבד. כלומר, על מה מדובר פה? על דלקה שפרצה ונשרף גדיש, הגדיש היה גדיש של חיטים, אבל הוא היה מכוסה בסעורים, אז אמר לו, תשמע, אני לא נשארתי באש, כי חשבתי שזה גדיש של סעורים, לא ידעתי שזה גדיש של חיטים. על מה אמר לנתירות הדסערי קבילית עליי, החנמי אמרה נתירות הדדה אבל לא קבילית עליי, זה כמובן לא דומה.
וממילא אני לא יודע על סמך מה, כן, אבל לכאורה זה מכל שכן. כן? פשט את זה ממשנה, חיטים וכיפם בשעורים, משלם דמי שעורים בלבד. למרות שאפשר להגיד, אתה משלם על מה שהזקת לו, על מה שלא שמרת, אתה לא היית שומר, אתה הזקת, אתה פשוט עיוורת אש. למה באמת משלם רק שעורים? תכף נראה. כן. מה? אין גדרים בשמירה כמה פעמים הוא צריך לפטרל כל שעה. אבל זה דבר ברור. שאדם, אם יודע שהוא שומר על זהב, אז הוא שומר יותר טוב. אם הוא שומר על כסף, הוא יכול להגיד, יאללה, אללה בבאללה. כן, מקסימום יגנבו את זה, אני אשלם. אנשים יותר צמודים לגנוב זהב, או שפחות הדבר הבא? אני לא מבין. הוא שומר יותר על הזהב בגלל שאנשים יגנבו אותו, או בגלל שאכפת לבעלים יותר? הוא שומר יותר על הזהב כי הוא יודע שאחרת הוא יצטרך לשלם, מה השאלה בכלל? בין כך ובין כך הוא צריך לשמור, יש... הוא צריך לשמור, אבל הוא שומר יותר טוב. ברור שהשוט שמופעל עליו לשמור, זה העובדה שאם הוא לא ישמור, הוא יצטרך לשלם. זה השוט שמופעל עליו. אז בואו נגיד בשומרת זה פשיטה, שנרחב יותר מה שקיבלה עליה. לגבי החיטים ושעורים יש מקום לבדוק. מקודם קראנו את הגאות מרדכי בקצות, אני רוצה שנקרא אותו בפנים, ומתברר שכשקוראים אותו בפנים זה לא בדיוק כמו שבקצות, כן? לכן אני לא נוטה תמיד להאמין למה שכתוב, אני הולך תמיד לבדוק. הגאות מרדכי ר"ז. מעשה ששאל ראובן משמעון סייף שהיה לו במשכון, מעובד כוכבים ואיבדו, והיה שואל לו שמעון דבר גדול, כמו ששאל ממנו עובד כוכבים, שמעון לא רצה להרוויח מהעניין הזה, אבל הוא אמר, תשמע, גוי דורש ממני עכשיו סכום כזה וכזה, אתה איבדת איזה, תשלם לי. נראה לי דלא ישלם לו אלא שוויו, דסתם סייף באלמה לפי נתירותא דסתם סייף קביל עליה, אבל נתירותא של סייף יקר לא קביל עליה. וראיה מפרק הכונס, הנותן דינר זהב לאישה, ואמר לה, יזהרי בו של כסף, ויזיקרתו שפשם, שלם של כסף, נתירותא של כסף, וגבל לו נתירותא של זהב. ועוד ראיה דברינה, אתה משאיל מקום לחברו להקדיש שעורים, וחיפה בחיטין, והדליק המשאיל את הגדיש, דאין משלם לו אל הדמי שעורים. כלומר, אכן גם בשעורים וחיטין מדובר בעצם על שמירה, הוא השאיל לו מקום. האש בערה בחצרו של המזיק. בחצרו של המזיק היה גדיש של הניזק. והוא אמר, תשמע, זה בחצרי, אני חייב על זה מדין שומר. לא שמרתי כמו שצריך. לא מדבר שהוא הציט את הגדיש. מדבר שהוא הדליק סיגריה, ואחר כך השליך את הסיגריה, אני יודע, כשקצת בוערת בצד בפינה, והאש זחלה לאט לאט ומצא קוצים ונאכל גדיש. הוא אומר, הבעיה שלי שלא שמרתי. אבל אם אתה חיפית את זה בשעורים, אז אני חשבתי שזה גדיש לשעורים, ולא גדיש לחיטים. זה בסדר. לא יותר מזה. אבל אני מקווה שברור לכם שהסיפור שיש לנו כאן בהגאות מרדכי שונה מהסיפור בקצות. שונה לחלוטין. במה הוא שונה? מה? נו, וסייף יקר, נו. לא הבנתי, מה היה פה, סייף רגיל או סייף יקר? יש סייף רגיל, נו אז מה, אבל הוא לקח סייף יקר. אני שומע מה שאתה אומר, אני חושב משהו הרבה יותר קיצוני ממך. אני חושב שזה באמת היה סייף רגיל. רק סייף רגיל, שבואו נגיד היה איזה סיבה סובייקטיבית, כשאני מדגיש את המילה סובייקטיבית, שהסייף הזה בעיני הגוי היה מאוד מאוד יקר. בואו נגיד הוא ירש אותו מסבא שלו, שזה היה הסייף שסבא שלו הצטיין באיזה מלחמה וקיבל איזה עיטור הצטיינות מאיזה מלך, ולכן הסייף הזה היה מאוד יקר במשפחה,
כלומר, מסיבות סובייקטיביות, הסייף הזה היה יקר יותר. ואמר, שואל, זה אני לא קיבלתי על עצמי. בואו נקרא שוב, הוא אומר. נראה לי דלא ישלם, אלא שוויו. אמר, ישלם שוויו, זה סתם סייף דל, לפי נתירותא, זה סתם סייף קביל. נתירותא שסייף יקר לו קביל עליה, אני מבין שהכוונה שהוא יקר לבעליו. כן. בסדר, אני שומע, נקרא את זה כמוך, בסדר, בסדר, אני חוזר בי, נקרא את זה כמו שאומר תני, אני התלבטתי, אבל בסדר, אז על פי מה שתני אומר, אז בסדר, אז זה כמו באמת שאתה אמרת מקודם, תזכיר לי את שמך, נווה, כמו שנווה אמר מקודם, כלומר הוא לא ידע שזה סייף יקר, אי אפשר היה לראות על זה שזה סייף יקר, זה היה סייף מאוד יקר אבל אי אפשר היה לראות על זה, בפנים היו יהלומים אבל הם היו מחופים באיזה ברזל חלוד או אני לא יודע מה, בסדר, אבל עדיין אני רוצה פה להשיג על ההלכה הזאת, אני חושב שיש מקום להבחין בין שואל לבין שומר, שומר חינם ושומר שכר מתחייבים בגלל השמירה שהם קיבלו עליהם. שואל למה מתחייב? מה? שכל הנאה שלו, הגמרא אומרת. כלומר, שואל לכאורה זה לא תלוי בקבלת שמירה, שואל לכאורה התורה מחייבת אותו. אתה לקחת ממישהו משהו, אתה נהנה ממנו, תיקח אחריות. ואז זה לא משנה מה קיבלת עליך ומה לא. על ההנאה שאתה נהנה בזה שאתה קיבלת את הדבר הזה בשאלה, אתה לוקח אחריות, כן. לפי הבנות מסוימות לנטע מחלת מלאכה, יש גם מתפתל מלך טעות בשואל. יכול, באמת המחמת מלאכה זה באמת דומה מאוד למיקח טעות. כאן אני לא יודע. לא יודע, אני לא הייתי מדמה את זה אוטומטית למטה מחמת מלאכה. מה גם שהוא מדמה את זה לאותה אישה שהיא שומרת חינם או שומרת שכר? שומרת חינם, כתוב אפילו פשעה בו, כן? לא בטוח שהייתי הולך בכיוון שאתה מציע. בואו נשאיר את זה כרגע, ומכל מקום... הגאות מרדכי נשאר וצריך עיון, אולי עליו לשלם לו את כל ההפסד, ולא רק את שוויו של הסייף, כי אני אומר, אולי הוא התחייב בתור שואל על כל ההשתעבדות של שמעון. בואו נדבר אפילו לפי מה שאני אמרתי, שהסייף הזה היה יקר מסיבות סובייקטיביות, משהו איזה מורשת של המשפחה שקשורה לסייף הזה. כן, שמאוד יקר בעיני הגוי. שמעון השתעבד על הסייף הזה לגוי, וראובן ששאל את זה ממנו, אז בעצם לקח את כל השיעבוד. לכן יש כאן מקום לצריך עיון, אנחנו כמובן נבחן את זה. ובים של שלמה פרק הכונס, אני ממשיך בקצות, כתב זה לשלמה, ובאמת שצריך עיון גדול, מי שלמה גבי דינר המפקיד גופי פשע, שאמר לה של כסף הוא, אבל אם אמר לה סתם יזהרי בו, פשיטה דחייבת. כן, מה היא יכולה להגיד? חשבתי שהוא של כסף. לא יכולה. וכן האדם דחיפן בסעורים. ואם כן, לא היה לזה לידע יותר מסעורים, אבל מה שאדם מפקיד גבי חברו, וראה אותו פשיטה דמקבל כל שוויו בין רב למעט? דאם לא כן, כל אחד ייתן לחברו פיקדון, אבן טובה, שווה מאה מנה. פשיטה דחייב לשלם מאה מנה, ולאו כל כמיני לומר, למה סבור ראיתי ששווה כסתם אבן פשוט. בואו נראה את הים של שלמה בפנים. פסק במרדכי, מעשה שהיה ששאל ראובן משמעון סייף שהיה לו במשכון ואיבדו. והיה שואל לו שמעון דבר גדול כמו ששאל ממנו הגוי. נראה לי דלא ישלם אלא שוויו כי סתם סייף באלמה. בבקשה, תני רשות הדיבור שלך. מי צדק, אתה או אני?
מה? אני כתוב אליל, לא רואה. בהמשך. עקו. בפתיחה. כן, לא שמתי לב, נכון. כן, אני אפילו לא הייתי אומר שזה עלילה סתם. אפילו נגיד, אבל זה משהו סובייקטיבי. בואו נגיד, לפחות מהרש"ל למד כמו שאני למדתי ולא כמו תני. אני הסכמתי ללמוד כמו תני, על פי פשט מה שנאמר בהגות מרדכי, אבל המהרש"ל למד כמוני. ולדעת המהרש"ל אין דבר כזה, חשבתי שזה סייף רגיל. אם לא הבהרתם דברים ברורים ביניכם, אתה משלם את כל שוויו של הסייף. מה שאתה לא חייב לשלם, זה דברים שהגוי עכשיו דורש, ואולי אפילו מפקיע מחירים ורוצה לנצל את זה שהסייף עבד כדי לדרוש מן היהודי כל מיני דברים, ובגלל שהוא גוי אז כנראה שהוא חזק יותר, כלומר, ויש לו יותר קשרים ויש לו יותר ממשלה, ואז שמעון באמת נפל בבור, ראובן לא צריך ליפול יחד איתו לתוך הבור הזה. הוא היה מפרק הכונס, ואמר לה יזהרי שפשע בעוד, הם תראו את כספה קבילת, אבל לא תראו אותה. ועוד ראיה, מחיתים וחיפם בסעורים, זה אין משלם על הסעורים, צריך עיון עד כאן לשון. ואמת שצריך עיון גדול. בישלמה גבי דינר זהב, המפקיד גוף הפשע, שאמר לה, כלומר, הוא אומר, צריך עיון, הוא מצטט את ההגאות מרדכי, וכאן ממשיך ואומר הים של שלמה, בישלמה גבי דינר זהב, המפקיד גוף הפשע, שאמר לה של כסף הוא, אבל היא אמר, סתם יזהרי בו פשיטה די חייבת, וכן אתם לחיפן סעורים. אם כן, זה לא היה לו לידה יותר מסעורים, על מה שאדם מפקיד לגבי חברה וראה אותו, פשיטה שמקבל עליו כל שוויו. אם לא סיכמו מחיר, מה שראית, אתה מקבל את זה, כמה שהוא שווה, ולא כמה שחשבת שהוא שווה, או שהייתה לך סיבה לחשוב שהוא שווה. אם לא הייתה כאן איזושהי פעולה שניסתה לעוות את המציאות, שזה היה זהב, אתה אמרת כסף, או זה היה חיטים וחיפית בסעורים, אתה משלם הכל. רגע, קראנו. כן, אם כן, אם לא כן אחד שיתה לחברו, אבן טוב שווה מהמנה, פשיטה לכם ושלם מהמנה, אליו כל מין למר שבו ראיתי, ומכל מקום, זו השורה האחרונה, אם העליל הגוי עליו בחמת הסייף, ולוקח ממנו יותר משוויו, פשיטה דפתור. אם זה סתם עלילה של הגוי, אז כאן שמעון נכנס לבור, ראובן לא צריך להיכנס יחד איתו, אם אתם שואלים אותי, לא מבין מה שמעון הסתבך, ולמה הדבר שהוא לוקח במשכון מגוי, הוא משאיל למישהו להשתמש בו. לא יודע למה הוא עושה את זה. בואו נראה, השח חולק על המהרש"ל. בואו נראה את השח. ובשח סימן עין ב' כתב עליו וזה לשונו. ולפי עניות דעתי נראה, דשפיר יש לדמותו להך דדינר זהב. דעתה, מה שאמר המפקיד של כסף הוא לא אוהב פשיעה, דעשה כן כדי שתקבל אליה השמירה. ואם כן, אהב עלה לעסוק את הדעתה הזו של זהב, ושאמר כן כדי שתקבל השמירה, ואפילו אחי פטרינן מטעם דנטירות הדקספה קבילת עליי. וכן משמע תוספות, הגאות אושרי, נימוקי יוסף. גבי אדם הבאי הבשס, בהי גברה דבטש בכספתה. אדם אחד בעת, בכספת של חברו, והפיל אותה למים. כן, זה כמובן מזיק בידיים. לגבי דינר זהב, דחייב ויוזק, משום דבר אלה לעסוק הדעתה, שאמר כן, כדי שתקבל השמירה, שיראה שאם הייתה יודעת של זהב, לא הייתה שומרתו עד כאן לשונו. ואב על גב דמסתמה, אם הפקיד אצלו אבן טובה, פשיטה דחייב כל שוויו, אבן טובה רגיל הוא להיות יקר, כך קיבל עליו בן יקר בן זול, אבל סייף דהן רגילות שיהיה יקר. על כורח מצי אמר נתירותא דסייף יקר לא קבלית עליי, מכל מקום כמעט דמות אחרי גוף מזיק וצריך חיונה וספק הדדין. מכל מקום יש לנו כאן מחלוקת בין השח לבין המהרש"ל, אני מעריך שהשח למד כמו תני. כך אני מעריך. כלומר שיש כאן בעצם מחלוקת איך ללמוד את המקרה שהופיע בהגאות מרדכי. האם באמת הסייף, היה סייף זול, ורק מכל מיני סיבות סובייקטיביות או אין הגוי שהוא מאוד מאוד יקר לו ותובע כסף, או שהסייף היה סייף יקר, אבל הוא לא נראה כמו סייף יקר. הוא נראה כמו סייף זול.
ככה בעצם למד השח, שזה בעצם היה סייף יקר שנראה כמו סייף זול. אומר השח, אם הוא נראה כמו סייף זול, הוא יכול להגיד, למרות שלא פרשו, זה מה שקיבלתי עליי, יותר לא קיבלתי עליי. יתר על כן, אומר השח. ומביא מהראשונים. כשאדם אמר לאישה, אני נותן לך דינר של כסף, והדינר היה של זהב. אם היא הזיקה את הדינר, זרקה אותו לים, היא חייבת לשלם דינר זהב. למה? כיוון שהיא הייתה צריכה לעלות על הדעת שזה דינר זהב. הוא אומר לה דינר כסף כדי שתסכים לשמור. כלומר, ברור שהיא הסכימה לשמור רק על דינר כסף, ברור שאם היא איבדה אותו, היא משלמת רק מה שהיא קיבלה עליה, רק כסף, הרי הדעת הדרך הוא נתן לה את זה. אבל אם היא הזיקה אותו, הסיבה שהיא תשלם דינר זהב, כי היא יכלה לעלות על הדעת של זהב, והוא רק אומר את זה של כסף כדי שהיא תסכים לשמור. אבל משמע שאם לא היה לה לעלות על הדעת של זה דינר זהב, אז גם אם היא זיקה, משלמת רק כסף. למה? הרי לכאורה חייבת במעשה שלה, אבל אפשר להגיד שהוא יטעה אותה. אפשר להגיד, אם הוא יטעה אותה, זה אחריות שלו. גם לגבי מעשה נזק. מכל מקום טוען השח. אם על פי הסברה הפשוטה זה סייף רגיל, הוא לא צריך לשלם יותר. המהרש"ל אומר, אתה קיבלת על עצמך שמירת סייף, את שמירת הסייף הזה. אז אתה תשלם את הסייף הזה, כמה שהוא שווה, אלא אם כן מראש סיכמת. מה הערך ומה התשלום? כמו בדינר כסף ודינר זהב. עולה אם כן שהשח והמהרש"ל נחלקו בדבר יסודי מאוד. מה אני מקבל עליי אחריות בשמירה? על גוף הדבר? או על השווי שלו? הרי ברור שאם אני אאבד אותו אני לא אוכל לתת את גוף הדבר. אבל האם אני מקבל עליי אחריות על גוף הדבר? כלומר, כשאני משלם את השווי, אני בעצם בא לשלם משהו שאתה תוכל לקנות איתו דבר שדומה כמה שיותר לגוף הדבר, או שמראש אני מקבל עליי אחריות רק על השווי. השח אומר, אני מקבל עליי אחריות רק על השווי. ואם מן הסייף הזה היה נראה שזה סייף רגיל, אז קיבלתי שווי של סייף רגיל. קיבלתי אחריות על שווי של סייף רגיל. השח אומר, לא, אתה קיבלת אחריות על הסייף הזה שאתה לוקח. אל תגיד לי, חשבתי שהוא שווה פחות, כי לא סיכמתם דברים ברורים. קיבלת אחריות על הסייף שאתה לוקח, קיבלת אחריות על כמה שהסייף הזה באמת שווה. שוב, אם הגוי מעליל או על תשלום סובייקטיבי, אתה לא צריך לשלם. העיקרון ברור. זה מחלוקת כאן שח ומהרש"ל, שני עמודי הפסק, ובואו נראה את השח, מה השח עצמו אומר, ראינו אותו בקצות, נראה אותו גם בפנים. ראובן שאל, משמע לכאורה מדברי המחבר, שהגוי מעליל על הישראל ורוצה יותר משוויו, ואינו ידעו כמה שווה, לכן לא ישלם לו את דמי סייף באלמה. לכן משמע באלמה, בעיר שושן, יודעים מה זה עיר שושן? שם קצת מוזר לספר, מה זה עיר שושן? אמרת שאתה יודע. כן. ובכן, זה הלבוש. כן, יש לנו ספר של רבי מרדכי יפה בעל הלבושים. הוא הזדהה כנראה מאוד עם מרדכי היהודי במגילת אסתר, ולכן הוא קרא לספרי הלבוש שלו על פי סדר השולחן ערוך, כן? לאורח החיים הוא קרא לבוש התכלת והחור, לספר על יורד היה לבוש עטרת זהב, אבן עזר לבוש הבוץ והארגמן, ומה שנשאר לו לחוש המשפט, מסכן אחרון, הנבך, לבוש עיר שושן, אבל הכל מבוסס על הפסוק, מרדכי יצא מלפני המלך, ולבוש הלכות, תכלת וחור, ועטרת זהב גדולה, את החרבוץ והרגמן, והעיר שושן צהלה ושמח. כן, אם היה חבל שאין חלק חמישי לשולחן ערוך, איך הלבוש היה קורא לספר שלו עליו? מה?
צהלה ושמחה. כן, צהלה ושמחה היה קורה. אבל בסדר. ובכן, שם מוזר לספר עיר שושן, אבל זוהי המשמעות. הלבוש הוא ממש אקוויוולנטי לשולחן ערוך, היה גם קרוב מאוד לזמנו. וכן, משמע להדיה בעיר שושן, שמסיים וזה לשונו, ועם הגוי אונסו שלא כדין, סתם העלילה לבלילות, אין ראובן חייב בזה, עד כאן לשונו, וכן משמע בשמה. דומה לזה כתבו הטור והמחבר לקמן, תשובת הראש באחד שהזיק לחברו בפרד של גוי שהיה בידו, הוא משיג בטעמו עם הגוי מעביר עליו את הדרך בשביל, כלומר מחייב אותו או מי יודע מה, אין לחייב לזה המזיק בשביל כך, כיוון שלא לכך כיוון. ובכן מדובר פה אפילו בנזק. אפילו בנזק הוא לא חייב לשלם, ברגע זה סתם עלילה. כן. אבל באמת, כן, עד כאן זה מה שהוא מביא מירושן, אבל באמת המעיין בהגרת מרדכי יש שכוונתו עוד אפילו דמי סייף זה אין צריך לשלם. שוב, זה בדיוק הוויכוח שהיה מקודם בין תני לביני, כן? אני הסברתי כמו המרשל ותני הסביר כמו השח. לכן שני הסברים לגיטימיים, כלומר, כמו השח, כלומר שבאמת הוא לא צריך לשלם אפילו דמי סייף זה, אלא רק כמה שהסייף נראה בהתחלה. זה מה שהוא אומר כאן. אפילו דמי סייף זה אין צריך לשלם, לא רק עלילות. דמי ראה שהיה הסייף יקר והשואל לא ידע שהסייף יקר, והיה מהשס גבי דינר. והוא הדין אחד, תראו את זה, סייף יקר לא קביל עליה, אבל גם די ידוע שהיה סייף יקר, מכל מקום יהווה ידע שהוא סייף יקר, לא היה מקבל עליו שמירתו, ואם כן, אפילו הגוי אינו מעליל, רק ששואל לו דמי סייף יקר, הזה אין צריך לשלם לו רק שוויות, סתם סייף בעל. וכן הבין מהרשל, מי הוא בהגרות מרדכי, מסיים שם דין זה בצריך עיון, לא יודע למה אומר וכן הבין מהרשל, מהמרשל משמע לא קרה, אבל בואו נעזוב את זה. האמת היא, אני רוצה להגיד לכם שיש היגיון גם בשך. אנחנו כל הזמן רואים ששמעון יצא מקופח. אבל האמת זה נכון, ראובן היה צריך סייף, מה היה צריך סייף? היה צריך לחתוך גבינה, אני לא יודע מה היה צריך לחתוך, היה צריך לנסר עצים. אם הוא היה יודע, זה סייף יקר, הוא לא היה לוקח, שמעון פשע, שלא אמרנו שזה סייף יקר. מה, הוא לא היה צריך סייף יקר. זה סייף רגיל, למה לא לקחת את זה? בכל אופן, כאן אני חוזר ואומר, היה מקום, בהחלט לומר שאדם בשואל לא משנה מה קיבל עליו ומה לא קיבל עליו. כל הנאה שלו, אז הוא משלם את זה. יש מקום לוויכוח כאן וזה, נותיר את זה. נראה את התוספות. מי מראין שמרגנית בכספת או לא? כאן מדובר על איזה שומר? בכספת? מה? לא שומע. שומר שכר, מישהו אומר משהו אחר? מה? חינם, עוד שתי אפשרויות. שואל וסוחר, אבל כמובן מה שנכונה זה האפשרות החמישית. מדובר פה על מזיק, אני מזכיר לכם. כן, כלומר, מדובר פה על מזיק. הוא גברא דבטש בכספתא. כלומר, שבעת בכספת, אחד בעת בכספת של חברו, והשליך אותה לים. ושם עולה השאלה, מי מנחיין שמרגנית בכספתא? הוא צועק, גבל, מה עשית? זה לא רק כספת, בכספתא הייתה מונחת מרגלית. אצלנו באמת מניחים מרגלית בכספת. הם לא היו רגילים להניח מרגלית בכספת. גם אצלנו שמניחים מרגלית בכספת, זה רק כספת שמקובעת. שמקובעת לקיר, או לרצפה, או למשהו. אבל בבית יש לי כספת, כן, אבל... בשביל האקדח, אבל לא משנה, אבל כאן מדובר שאנשים לא מניחים מרגלית בכספת כזאת, ואומרי התוצאות אפילו יש עדים שהייתה במרגנית המיבה יעלה. כלומר, אין כאן ויכוח אם הייתה מרגלית או לא הייתה מרגלית. לשמה לא ייבא אלא עסוק ידעת אלה היי ולא אמרין על מהי דעה ולגבי דעה עסקה. כמעט לא רגיל לאין שלענוך הכלל, ולא דמי לדין הרזב לאל די בא אלי לעסוק כהדעתה. דפעמים הוא אומר כן שיראה אם הייתה יודעת שהוא לזב לא הייתה שומרתו. ולא דמי לארנקי בגדיש דרגילים תפי דמנחה מרגניתה בכספתא. כלומר, מוריי ורבותיי, יש לנו כאן שלוש דרגות יש לנו. נציב את שלוש הדרגות, ושלוש הדרגות האלה מייצגות, בואו נגיד את כל האפשרויות. כן.
היו לנו שלושה דברים שלא ידענו. לא ידעתי שהדינר הזה של זהב, חשבתי שהוא של כסף. ולכן זרקתי אותו לים. בואו נגיד, הייתי מוכנה לשלם דינר כסף, אבל לא הייתי מוכנה לשלם דינר זהב. אם לא הייתה יכולה לעלות על הדעת שהוא אומר כסף של זהב, לא הייתה צריכה לשלם. רק מה, לפעמים אנשים אומרים של כסף כדי שהיא תסכים. אז היא הייתה צריכה לחשוב, אולי זה דינר של זהב, יכלה איכשהו לעלות על הדעת, ולכן היא משלמת את כל הנזק, גם את הזהב. ניקח את המקרה הקיצוני לכיוון השני. ומה הוא? אדם החביא גדיש, ארנק בתוך גדיש. ואני לא נזהרתי והצטתי אש, ונשרף הגדיש ונשרף הארנק, ואני אמר לו, תשמע, אני לא יכולתי לעלות על הדעת, אז אמנם אני הזקתי, ואני בגדר מזיק, אבל כאן ממש לא יכולתי לעלות על הדעת שאדם ישים גדיש בתוך ה... שאדם ישים ארנק בתוך הגדיש. אני לא יודע למה לא. למה מותר לאדם להכפיא ארנק בעץ ערבות? צריך לפדור ביניהם. סוגיה שלמה, נכון? למה מותר לו להכפיא ארנק בעץ ערבות ואסור לו להכפיא ארנק בתוך גדיש? אדרמה, אם אנשים לא מעלים על הדעת, אז זו סיבה להחביא שם. כן? בדיוק. אבל בואו נגיד, אי אפשר לעלות על הדעת, בכזה מקרה אפילו מזיק פטור, הוא אומר, אונס רחמנא פטרי. מה? אנחנו נכנסים פה למחלוקת רבי יהודה ורבנן, נעזוב את זה, לרבי יהודה אין פטור תמון, ואני מדבר איתך לרבי יהודה. המקרה הביניים מהו? אדם זרק לים כספת עם מרגלית בתוכה. מרגלית בתוך כספת ניתן להעלות על הדעת פחות מדינר שאמרו עליו שהוא של כסף, ובעצם הוא של זהב. ניתן להעלות את זה פחות על הדעת, כלומר יש יותר להקל מאשר במקרה שהיא זרקה את הדינר לים. ומצד שני ניתן להעלות את זה יותר על הדעת מאשר ארנק בתוך קדיש. ולכן בדבר הזה שם הייתה הבעיה בגמרא, כן, מי מנחה איניש מרגניתא בכספתא או לא, ולא ידעו לפתור את זה כיוון שזה איזשהו מקרה ביניים. בסדר? אבל ממילא ברור לנו, אפילו במזיק, בדבר שלא ניתן היה להעלות על הדעת בכלל, יש פטור אנוס. אם זה לא ממש אנוס, אז אומרים, אתה משלם על המעשה שעשית. ולא על מה שכן חשבת או שלא חשבת. אבל צריכים שאפשר יהיה להעלות על הדעת. כך שאם זרקת אבן על החלון של מישהו, ושברת אותו, הוא אומר לך, זה היה מקריסטל, אתה צריך לשלם. אבל אם הוא אומר לך, תשמע, זה היה ציור של, לא יודע מה, של ון גוך וכדומה, היה זה, ואתה לא ראית. כאן, זה דבר שאפשר יהיה להגדיר אותו כאנוס, אפילו לגבי נזק. אם זה לא, לא ייתכן, הרבה פעמים זה כן ייתכן. תזרוק אבן שם על הסיוגים בבית הכנסת, בבית חולים הדסה, אז, כלומר, זה לפעמים כן ייתכן. נראה את השח, את ההמשך. וגם מרשל כתב, באמת צריך עיון גדול. בישלמד נעזב המפקיד גופי פשע שאמר לו של כסף, אבל אמר לו, זה הרי סתם חייבת, חיפה מסעורים, כן, זה לא היה לו לידע יותר מסעורים, על מה שאדם מפקיד לגבי חברי וראה אותו. פשיט השם מקבל עליו כל שבוע בין רב למעד, אם לא כן, בסדר. ראינו, וכן, עד כאן לשנות, וכן בסוף בסימנים בפשיטות שחייב לשלם כל דמי הסייף יקר, לפי עניות דעתי שפיר יש לנו תור, דינה זהב, וזה כבר מהסיבות שאמרנו. בסדר. נראה, וכך משמע בתוספות, כן, כל מה שהוא אומר שם זה אמרנו מבטש בכספתא דחברי, שעדי בנהרה, ראינו את כל זה, וכתבו את זה עם ישדים שאתה במרגניתא, טוב, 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 כל זה ראינו. כאן אני מגיע לדבר מעניין, אני עובר לאמצע. וכן פסק בשלטי גיבורים, יש לכם? כאן זה מעניין, וכן פסק בשלטי גיבורים פרק המפקיד. וכתב, ולפי זה אם הודיעו שהסייף יקר,
צריך לשלם לו כפי מה שהודיעו. מועדין לכל כיוצא בזה, שמשיל לחברו דבר ונאבד, ואחר כך שואל ממנו גבוהות, דיינו חייב לשלם לו לכפי שוויו דסתם אותו דבר, עד כאן לשון. מכל מקום נראה להפיין עינוי דעתי, כיוון זה בהגאות מרדכי גופי, מסיק על זה וצריך יונה וספק הדדין. אבל, וזה חשוב לי, מה שכתב השלטי גיבורים שם, דאפילו יזיקו בידיים ויפסידו, נראה לי דלא מחייב כפי מה ששואל הגוי, אבל גם דאמר יזהרי בו של כסף ושל זהב צריך לשלם, כן? היינו דווקא שגבי שומר, שגילו אותו לומר, של כסף הוא אפילו כדי של זהב כדי שישמרנו. אבל במידי דיין הרגילות אינו חייב אלא בסתם אותו דבר. זה לא אבל אלא עסוק יד העתה שהיה יקר כל כך. דיין הרגילות להיות סייף יקר כל כך. דומי עד הסורב גדי שיש בו ארנקי. כן, או מהי דפתש בכספתא דחברי. עד כאן לשונו. ולפי אני יודעתי, קראתי זה בקצרה. דבמזיק בידיים פשיטה דחייב. מטעם מהי אב הלך גבי דעזקתי. ועד כאן לא מבא אלא לשעש אלא בברגניתא בכספתא. דכיוון דלא אבל אלא עסוק יד העתה אם כן הניזה גוף הפשה. במה שהניח בתוכו מרגליות, מה שאין דרך לעשות כן. וכן בארנקי בגדיש פשה, מה שהניח ארנקי בגדיש. אבל כאן הרי לא פשה כלום, שהרי הפקיד אצלו הסייף כמו שהוא. מי הוא מזיק בפשיעה לא בידיים ממש, דינו כיבדו לעניין זה, זה אנחנו אמרנו כבר מקודם. העיקר במרגנית המידוע יש לו עדים, בקיצור, אני פה בגלל השעה המאוחרת, יש לנו עוד הרבה עבודה. אז אני רוצה להסביר מחלוקת חשובה מאוד בין השח לבין השלטי גיבורים. וזה מה קורה. אם ראובן לא איבד את הסייף, אלא זרק את הסייף לים. יזיק אותו. ועכשיו בא ראובן ואומר, תשמעו, אני לא יכולתי להעלות על דעתי בשום פנים ואופן שזה סייף כל כך יקר. השלטי גיבורים פותר אותו, הוא אומר, זה כמו בתש כספתא שיש במרגניתא, או כמו הניח גדיש בארנקי, גדר של הנוס. השח אומר, לא ולא. אם זרקת אבן לבית של מישהו והיה על זה ציור של ון גוך, אתה תשלם את כל הציור של ון גוך. למרות שלא ראו אותו ולא ניתן היה לעלות על הדעת. כי מזיק משלם על מה שעשה. מתי אני מקל במזיק? כשיש פשיעה מצד הבעלים. למה אתה שם ארנק בתוך גדיש כשאתה יודע שזה עלול להישרף? אתה התמנת כאן מלכודת למזיק. לא בכוונה, אבל אתה התמנת מלכודת למזיק. למה אתה עושה כאלה דברים? למה אתה שם מרגלית בתוך כספת? כשאולי מישהו יזיק את זה והוא לא ידע, מה? למה אני צריך לחשוב שיזיקו לי את הדברים? זה עלול לקרות. זה עלול לקרות. בכל אופן, אתה לא יכול, בוא נגיד, אתה לא יכול להטיל את כל האחריות על המזיק, כשגם אתה אשם במשהו שקרה כאן. פה אני רוצה להגיד לכם דבר שכתבתי פעם. כן, היה פה פעם פולמוס על זה, ואני כתבתי, מי שיבדוק, ידפדף בדף קשר, יוכל למצוא את זה, אבל זה היה לפני הרבה שנים. כן, אבל ניסיתי להסביר. הלכה עקרונית. וזה מה שחזל אומרים, נפל, כן, יפתח שבור, יפתח שבור, ונפל שם שור חמור. חזל אומרים שור ולא אדם, חמור ולא כלי. למה? למה לעשות כאלה כול? למה לפתור תמון באש? זה בעצם ממש השאלה הזו. למה אם בהמה אכלה ירקות, אז שמים בכל הערוגה ואת הערוגה מ-60 ולא שמים כמה ירקות היא אכלה? ואני יכול לתת עוד דוגמאות כאלה. למה בעלים מטפלים בנבלה? תרחה הזאת אתה צריכה ליפול על המזיק. בצורה הפשוטה. זה גם מה שעולה מפשט הפסוקים, והמת יהיה לו. לא, למזיק. זו היה משמעות הפשוטה.
יש כאן מה שנקרא השתתפות עצמית. חייב להיות שאדם ישים לב לרכוש שלו, שלא יוזק, ולא יתלה את כל האחריות במזיק. שור שלך הולך, תלך לידו, תשגיח עליו, שלא ייפול לבור. במה ש... כן, אתה, יש לך שדה, ואתה זורע ירקות עד רשות הרבים, ואתה יודע שבהמה יכולה פתאום לרדת מאיזה חוסר תשומת לב, ולאכול שם. תיקח אחריות, תשמור. יש השתתפות עצמית של הניזק, כדי שגם הוא ישמור על הרכוש. תקים איזה גדר, תקים איזה מחסום אחר. תשמור על השור שלך. אל תכניס בגדיש כל מיני דברים, ואחר כך תגיד, זה לא אחריותי, זה אחריותו של מישהו אחר. תיקח אחריות על הממון שלך. זה בעצם העיקרון. ולכן, אם הניזק לא שמר, כמו שצריך על ממונו, ושם מרגלית בתוך כספת, זה בעיה שלו. שם ארנק בתוך גדיש, בעיה שלו. אפילו לרבי יהודה, שפותר, שמחייב בתמות. בעוד שלדעת השלטי גיבורים, השאלה זה לא אחריותו של הניזק, אלא עד כמה המזיק אנוש. טוען השלטי גיבורים, אם הוא לא יכול היה לדעת שזה יקר, אז הוא אנוש. השח מבין אנוש, זה רק אנוש במעשה, שעשה מעשה מתוכו. ולא, שלא ידע ולכן הזיק, זה לא נקרא אונס. זוהי טענת השח. ברור ההבדל ביניהם, כן? השלטי גיבורים זה נקרא אונס, ולכן גם אם זרקת לים את השייף, כי לא ידעת שהוא כל כך יקר, לדעת השלטי גיבורים פטור, לדעת השח חייב. העיקרון ברור. כן. מה? כן. שם אני אומר, ודאי, לגבי שמירה, הוא אומר לה, דינר כסף, הוא אומר, בעצם אני מטיל עליך את האחריות, כשווי דינר כסף. הוא אמר, זה מפורש. פחד שאם זה דינר זהב, אז היא לא תרצה לשמור. הוא לא יכול לאלץ אותה לשמור על דינר זהב כדינר זהב, כשהוא אומר לה שזה דינר כסף, זה פשוט הוא מובן מאליו. מצד שני, לגבי נזק, כיוון שהיא יכלה לעלות על הדעת, אז היא חייבת, אבל אם היא לא הייתה יכולה לעלות על הדעת, גם השח היה מודה שהיא לא חייבת, כי הייתי אומר שהוא פשע, למה הוא אמר שזה של כסף? בסדר? כן. טוב, על זה אנחנו לא יכולים להתווכח. בוא נגיד, פה אני חייב לקבל את הנתונים של הגמרא. היום אנשים שמים יהלומים בכסף. לכן היום ודאי שניתן לעלות על הדעת. אני לא יודע מה היה אורח חיים שם. מה שעולה מתוך הגמרא והראשונים, שעם כסף וזהב ניתן היה לעלות על הדעת שהוא אומר לה דבר לא נכון, ובכספת היה ניתן לעלות את זה פחות על הדעת, ובארנק וגדיש עוד פחות על הדעת. על המציאות אני לא יכול להתווכח כאן. זה אני מקבל כנתון, אני יכול להתווכח על הסברות. כן. לא יודע, אחד מוטל כאן, ובא מישהו וחשב שזה גבייה וזרק אותו לים. את הגבייה, כדי שלא תפריע. אחר כך נדבר, זה היה בן אדם חי, היית דן אותו כרוצח? בוא נגיד, אני יודע, גם במזיק. שוב, אתה שואל אותי, גם אתה וגם אני מזדהים יותר עם השח. אני יכול להבין את סברת השלטי גיבורים, שאומר יש כאן גדר אנוש. מסוג הדברים ש... מה שנקרא כוח עליון. לא יכולתי לדעת. לא יכולתי. מה אני אעשה?
יש לך דברים כאלה מעשים בכל יום. אנשים עושים אש, מציתים יער, נו. עכשיו לך תטבע מהם את כל הנזקים, הוא אומר, לא העליתי לדעת שהאש תתפשט כל כך. צודק, לא צודק. זה החיים. כן, רצית לשם? זה, הלאה. על? בבקמה, כבזיין. אתה מתכוון אם חייב, אם פטור רק באונס כמו אליהו, או פטור גם באונס כמו גניבה? לא, אני מדבר על אדם שישן מבח עברו. אדם ש? שישן מבח עברו. אדם, שגבי השאלה של אדם הוא עד לעולם. זה עוד פעם, זה לא דומה. שם גם כן שאלה כמה יכול היה לעלות על הדעת. אל תשאל במקום שאתה יכול להזיק, אני לא יודע מה. זה שאלות שאין לי עליהן תשובות. אתה מבין, אני יכול לענות שאלות בספרות, אני לא יכול לענות תשובות בנתונים. אני, אין לי כלים כדי לענות בזה. בואו, נראה את ההמשך, הקצות אומר כאן כמה דברים מהירי עיניים, ועכשיו אנחנו נראה רק קצות. נראה מה שנספיק ממנו. איפה אנחנו? אמנם כדי לברר דין זה, אנחנו חוזרים בעצם הדברים שאמרנו, נקרא את זה מהר, אבל יש לו פה כמה חידושים מאוד מעניינים. כלומר, בסופו של דבר אני מזדהה עם הכיוון של הקצות, מכל הכיוונים שאמרנו, ואנחנו נראה את זה במקרה, כן? אמר רב, הנותן דינר זהב לאישה, אמר לה, יזהרי בו של כסף, יזכרת ומשלם דינר זהב, שמה לה, מה היה ורגע לגבי דעה זקתי. פשע בו משלם של כסף, דמרן, תראו את הכסף הקבלית עליי, תראו את הדעה ולא קבלית עליי, ידוע. אמר לרמות חי לרב אשי, עתון ברעם, אנא מיותין פשיט עליי, חיתים וחיתן סעורים, סעורים וחיתן חיתים, אלא משלם לו דמי סעורים. אלא ממש אמר לי, תראו את השר, את הקבלית עליי, ההכנה מאמרה, תראו את הדעה ולא קבלית עליי. ודאי הכי באי עליה, באי גבר דבטש בכספתא, שדיה בנהר, ממן חיניש מרגנית בכספה, או לא, תיקו. כתבו תוספות, אפילו יש עדים. זה כבר אמרנו. ולא אומרים, היה אבל לגבי ידי הזקתי, טוב, בסדר, עד כאן לשונו. אין לי מה להוסיף. והנה, הדמזיק חייב תפי מפשיעה. לכאורה, כלומר, פשיעה הוא חייב רק על מה שקיבל עליו. דמזיק חייב גם על מה שלא קיבל עליו. מה שאמרנו. כלומר, אם היא פשעה בדינה של זהב, משלמת כסף, אבל אם היא הזיקה את הדינר של זהב, אז משלמת זהב. לכאורה נראה מישהו דמזיק חמיר תפי, שהוא בידיים, מה שאין כאן פשיעה. ומשומר היא בדינר זהב חייב במזיק ממש, ופטור מפשיעה. לא יודע למה לכאורה זה, בגלל שהוא בידיים. זה לא קשור לזה שבידיים, זה קשור לזה שהלכות מזיק, הן הלכות שונות, מה שהלכות של שומע, הוא יגיד את זה עוד. הלכות מזיק. מחייבות אותך על המעשה שלך. הלכות שומר, מחייבות אותך על מה שקיבלת על עצמך. הכוונה לא שקיבל עליו שמירה מסוימת, הכוונה שקיבל עליו לשלם כמות מסוימת? לא הבנתי. לא משנה, הוא מקבל גם את זה וגם את זה. מקבל גם שמירה מסוימת ומקבל גם את האחריות לשלם, וזה אז בשומר תלוי בקבלה שלו. מזיק לא תלוי בקבלה שלו, תלוי במעשה שלו. בלי קשר למה שהוא כן רצה ומה שהוא לא רצה, מה שהוא כן חשב ומה שהוא לא חשב. אבל הוא אומר כאן, לכאורה הוא אומר, לכאורה, המילה לכאורה פה היא המילה הכי חשובה. מה שאין גם שיום, שמר רבי נחמן שדאב חייב מזיק ממש ופטור משפיעה, ונמלא כלי ממרחי, דאב רבי יהודה מחייב במדליק ארנקי בגדיש. אף על גב דאינו מזיק בידיים ממש, אלא פשיעה הוא דאב. כן? מדובר בתמון, ואם אדם ידליק בשדה שלו, כתוב כי תצא אש ומצא קוצים ונאכל גדיש או הקמה או השדה. אז שם הוא לא הזיק בידיים. האש הלכה מעצמה. הוא רק ידליק אש. אני לא מספיק מבין את מה שהוא אומר, למה? בגלל שאישו משום חיציו. אתם יודעים את השאלה אם אישו משום חיציו או משום ממונו. ולכן כשהאש הלכה, היא הלכה מכוחו. זה נחשב שהוא עשה את זה? לא יודע למה הוא אומר את זה. וכן גבי דינר זהב, כלומר הלכה כרבי יוחנן, שאישו משום חיציו, וכן גבי דינר זהב רבי יהודה נעמי מודד הפטור,
דאמרו שמענני מנתנים פשיטה לה, נתן לחיטים וכיפה מסעורים, והיה לי שנה די רבי יהודה הוא. נתן לי עמדי רבי יהודה לחכמים, ממשים מקום לחברו להקדיש, והקדיש חיטים וכיפה מסעורים, ולא משלם את מי סעורים, אם כן, מה אם שנה מדליק הרנקי בקדיש, דמחי ורבי יהודה, שהוא נע מיינו אלה מדים פשיעה ולא מזיק בידיים. זה שונה לגמרי, גם כאן. מתי רבי יהודה פתר? רבי יהודה פתר כשמקדיש הקדיש יקדיש אצלי בחצר. אצלי בחצר אין לי אף פעם דין מזיק. אצלי בחצר יש לי דין של שומר. עכשיו אם אני חשבתי שהכל שעורים אני לא צריך לשלם חיטים. מותר לי להדליק אש אצלי בחצר. אסור לי לשרוף את הקדיש בידיים. זה ודאי נחשב מזיק. אבל אם הדלקתי אצלי אש בחצר והאש הלכה והתפשטה. לכאורה אני מתחייב רק מדין שומר, אז אם הוא חיפה את זה בסעורים אני לא חייב. גובה גובה אומר ועד כבר כתבו תוספות פרק המניח, דאף על גב דאדם מועד לעולם. זו הסוגיה קנאי, מה שם הפרטים? שמואל. כן, דאדם מועד לעולם, בין שוגג בין מזיד, אפילו הכי באונס, זו הסוגיה שהתכוונתי מקודם שאמרתי לך. הרמב"ן שם, אפילו רוחו של אליהו, מה? כן, טוב, בסדר, נעזוב, לא ניכנס לזה כרגע מעל הגב של כולם. ועוד עד כבר כתבו את תוספות פרק המניח, דף אגב דאדם הוא עד לעולם שוקע בן מזיד, אפילו אחי באונס, אפילו מזיק בידיים פטור. ואלו דעות שהוא כהן אבדה חייב בו אדם. ואונס, כי הוא כהן גניבה, פטור. וכן בא בתור רמה, וכיוון דאפילו גבי שואל, שהוא חייב בכל האונסים. עלה ספק במרדכי לומר, לא ידעתי שהוא סייף יקר. וכן מכל שכן אדם המזיק שיהיה פטור. אחד אינו יודע הוא שם של זהב, כיוון האדם המזיק אינו חייב אלא באונס שהוא כן עבדה, אפילו באונס שהוא כמו גניבה פטור. אני יודע, בואו נגיד, אני הייתי מחלק פשוט, אתם הבנתם את מה שהוא אומר. הוא בא לטעון ששואל צריך להיות חייב יותר ממזיק. כי אם אני מדרג את זה על פי אונס, אז שואל חייב בכל אונס. נכון? מתה כדרכה. ואילו האדם המזיק חייב רק באונס כן עבדה, אבל פטור באונס כן גניבה. שתת התוספות, כמובן נגד הרמב"ן. רמב"ן טוען שחייב אפילו באונס ברוחו של אליהו. כלומר, אפילו ברוח כזאת שיכולה לקחת את אליהו, ורוח השם יישארך על אשר לא ידע, גם כן אדם חייב. כלומר, אליהו שנישא על ידי הרוח, אם ייפול על מישהו, אז יהיה חייב לשלם. כן, אני מתכוון, מבחינת העיקרון. זה דבר שלא יעלה לדעת, מה שאומר כאן הקצות. מה? שמזיק יתחייב פחות מאנוס? פחות משואל? איך זה יעלה לדעת? ברור לגמרי, שואל איפה שהוא מתקשר בדרך זו או אחרת לדיני שומר? ברור, אני מעדיף להגיד ששואל חייב על כל דבר בגלל שכל הנאה שלו. אבל עד כאן הסברה הזאת לא עלתה, שואל חייב בדין שומר, מזיק, מתחייב על המעשה שלו. אבל הוא יגיד את זה בסופו של דבר. בואו דעה כתבו תוספות פרק המניח, כן, לא, קראנו, בסדר. לכן נראה, עיקר הדעה החמילה של קובה שס בין פשיעה למזיק, לא משום חומרה דמזיק, שחייב יותר משום דמזיק בידיים, אבל פשיעה זיל עלי משום דה אינו מזיק בידיים. פשיעה הכוונה שלא שמר כמו שצריך, ואז ממילא הדבר נגנב. אלא משום דקול השומרים לא נתחייבו בעל כוחם, זה מה שאנחנו אמרנו. אומרים לו נתחבים על כוחם, משום שהתורה ירדה לסוף דעתם, שימו לב, דברצונם מקבלים עליהם שומר חינם בדין פשיעה, שומר שכר בגניבה ואבדה, וכן שואל. זה וואו של סברה. אני מודיע לכם, אני לא אוהב את הסברה. מה זה? כל התפקיד של התורה, רק להיות הפסיכולוג שיורד לסוף דעתו של אדם ולהגיד זה יתקבל ככה וזה יתקבל, זה קיבל על עצמו ככה וזה קיבל על עצמו ככה וזה קיבל על עצמו ככה. אני מבין שהתורה באה לחדש לנו דין בצדקה ומשפט. האדם שלא מקבל כסף תמורת השמירה שלו, אז מתחייב רק במקרה שהוא עשה מעשה שלא יעשה, שהוא פשע.
כן, לא משנה, לאו דווקא מעשה בידיים, אבל שהוא התנהג שלא כמו שצריך, שמעל בשמירת. אדם שמקבל שכר תמורת השמירה שלו, חייב לקבל עליו אחריות גבוהה יותר. שואל שכל הנאה שלו, מקבל אחריות מוחלטת. זה דין של התורה, זה לא בגלל שהתורה ירדה לסוף דעתם של בני אדם. התורה אמרה דין, והיא מצפה מאיתנו שאנחנו נרד לסוף דעתה, ושממילא שומר חינם ידע את הדין, והוא ידע שהוא חייב רק בפשיעה, ושומר שכר ידע שבאמת הוא מקבל עליו גניבה ועבדה, כי זה מה שהתורה דרשה. כלומר, קשה לי מאוד עם ההתנסחות של הקצות, אבל בסך הכל אנחנו נגיע למקום דומה. אבל אתם מבינים את ההבדל בעיקרון, זה הבדל מהשקפת עולם. התורה רק מגלה לנו מה שבני אדם חושבים, התורה קובעת ויוצרת את מה שבני אדם צריכים לחשוב. על פי היגיון אובייקטיבי של צדקה ומשפט. ההיגיון האובייקטיבי של צדקה ומשפט באמת אומר ששואל ישלם על הכל, ושומר שכר ישלם פחות ממנו, ושומר חינם ישלם עוד פחות. זה נוגע גם לדברים אחרים, זמנו היה איזה פסק של הרב גורן, אבל אין לנו זמן פה פטפט. חבל, אבל זה מקרה שצריכים לדעת את זה. אתם, כן, עכשיו כל הנציגים שלכם, לא שלי, בכנסת ובממשלה הלכו לעלות, עלו לרגל אל המקדש של אבו מאזן כדי להשתחוות לפניו, בטח שמעתם, כן. אני לא יודע מה אתם יודעים על אבו מאזן. אבל אבו מאזן היה מפקד החוליה שרצחה בזמנו 23 ילדים במעלות, ובסך הכל רצחה 27 בני אדם. שמעתם בטח על המקרה. כן. זה היה מקרה נורא, כן, ילדים בבית ספר, והיה שם, זה היה בית ספר דתי. והיה שם סיפור אחד שהוא היה כזה חילול השם, שאני אומר לכם, אני התבאשתי להראות את הפנים שלי שלושה ימים בציבור ברוב חילול השם. אתה יודע על מה אני מתכוון? אתה עושה כאן, איזה מורה שהיה שם, הוא היה עם רובה. בואו נגיד רובה, לא משהו כן, הוא אמר. ואני הייתי שם בחדר, ואני חיכיתי והסתכלתי שהמחבל יסתובב ולא יראה אותי. ואז קפצתי מהדרך החלון וברחתי. כאילו, אתה מתפוצץ, אתה מתפוצץ כשאתה שומע. זה היה כזה חיכון שם, אני לא יכול לתאר איזה חיכון שם. בשביל זה חיכית שהוא הסתובב? כדי שאתה תקפוץ דרך חלום דברה כשנמצאים לידך למעלה מ-20 ילדים? זה גרם פצצה בציבור, הסיפור הזה. ומה שחשוב לי להגיד לכם זה רק דבר אחד. ואני למדתי מזה המון, אחר כך היה עליו המון קטרוק בעניין הזה. הרב גורן אמר, המורה הזה היה שומר שכר, ולכן הוא היה מצווה לפעול ולסכן את עצמו. אין דין כזה בהלכות שומר חינם שומר שכר. אבל אני חושב שזה נובע מהעניין הזה. אם הוא היה מתנדב, בואו נגיד, אני גם למתנדב לא הייתי סולח על כזה דבר. אבל בואו נגיד, אבל אם זה התפקיד שלך ועל זה אתה מקבל משכורת, זה בדיוק מה שאתה צריך לחרף את נפשך מכאן. שוב, זה לא דברים שאני מבינים, אבל העיקרון אני חושב. נלמד מכאן, זה אני סתם אספר לכם, כן, בואו נמשיך עוד איזה שתי דקות, יש פה עוד דברים, אני לא ענה עכשיו שמול, בסדר, אני רוצה שנספיק, ונראה בסופו של דבר מה שהוא אומר, ואם כן, אפילו שואל, כי היה גוונה פטור, כמעט לא קיבל עליו שמירה זוהה ולכיניש דאלמה. שוב, כאן אני אמרתי שאני חושב ששואל חייב בגלל שכל הנאה שלו, אבל בארנקי וגדיש דעה התורה חיבה בעל כוחו לשמור אישו שלא יזיק, יש לו גדר של מזיק. כאן אתה לא שומר כי קיבלת על עצמך. למה אתה צריך לשמור על האש שלך? כי התורה חיבה אותך לשמור על האש שלך. משום אחי מחייב רב יהודה בדמחייב ונזכה תמוד באש אפילו בארנקי וגדיש. ולא מה שאמר. אנחנו לא נספיק לקרוא את הכל. צריך עוד מעט לברור שור אחר וגם אתם כבר צריכים לגמור. אבל אני רק אגין לכם את הספק שלו בהמשך,
ותשברו על זה את הראש ותקעו על זה את השיניים שלכם. מה קורה בשומר עבדה? אנחנו מסכים ששומר עבדה כשומר שכר. מי מינה אותו לשמור? תזכירו לי. מה יהיה אם הוא חשב שזה דינר של כסף, והיו סיבות לחשוב שזה דינר של כסף או כל דבר דומה, וזה היה דינר של זהב? הוא אומר, תשמעו, כשאני לקחתי את העבודה הזאת, את העבדה הזאת, לקחתי את זה הדעת שזה דינר של כסף. ובסופו של דבר זה היה דינר של זהב. הוא יצטרך לשלם זהב, הוא מספיק שישלם כסף. הוא קיבל על עצמו מצידו רק כסף. בואו נגיד, כל מקרה דומה. אני יודע, מצא איזה מגילה עתיקה ולא ידע כמה היא שווה. לא יודע. מה? מה משנה? אז כלומר שהתורה מחייבת אותו. זאת שאלה גדולה. אתם יודעים למה התורה מחייבת אותו כשומר שכר? אתם יודעים איזה תירוץ מפולפל אומרת על זה הגמרא? שבאותו רגע הוא פטור מלשלם פרוטה לעני. נו, אז בגלל זה עכשיו הוא ישלם זה? אני מאלה שמאמינים. התירוץ הזה של הגמרא נאמר בגדר תירוץ. זה כל כך נראה לי, אני לא יודע, תסלחו לי. אל תצפו לראשי הישיבה אחרים שאמרתי זה. זה נראה לי כל כך לא אמיתי. פשוט לי לגמרי של רב יוסף, למה שומר עבדה כשומר שכר? כי התורה חיווה אותו לשמור בשביל החבר שלו. אז התורה חיווה אותו באחריות גדולה יותר. אבל אם היו לו סיבות לחשוב שזה של כסף וזה היה של זהב, הוא לא קיבל על עצמו למה שהתורה תחייב אותו. התורה חיווה אותו באחריות כמו שומר שכר ולא כמו שומר חינם. שומר חינם יש לו פריבילגיות. התורה רוצה שאתה תשמור על עבדה שמצאת, כמו ששומר, שומר ממש. אחד שקיבל כסף. מי שמוסר את הדברים שלו שומר חינם, זה אחד שלוקח סיכונים שיודע מראש שאולי לא ישברו את זה כמו שאתה. הפרוטן דה רב יוסף נראית לי תירוץ חיצוני, שבא לחפות על איזושהי אמת פנימית. התורה רצתה שאתה תשמור על זה, כמו ששומר מקצועי שומר. כלומר, שומר שכר. זה מאוד הגיוני בעיניי. אבל אז, אם חשבת שזה של כסף, והיה סיבות לחשוב שזה של כסף, אני לא אחייב אותך בשביל זהב. בעוד שהקצות נוטה לומר, הוא אומר, אני נשאר קצת בצריך עיון. שהועיל וכל השבירה הזאת, התורה הייתי לה עליך, וזה לא משהו שאתה קיבלת על עצמך. אז אני אומר, התורה הייתי לה עליך השבירה, זה אתה כמו מזיק, שהתורה הייתי לה עליו לשמור את האש כמו שצריך, כדי שלא זה. אני יודע, יש לי פה כמה פיקפוקים. הוא אומר, את הכל אומר שאתה רבי יהודה, שהוא אומר שמחייב בתמון, כאילו הוא מתייחס לתמון כגזירת הכתוב. כן, חכמים אומרים, גזירת הכתוב שבתמון פטור, ורבי יהודה אומר, גזירת הכתוב שבתמון חייב. אני לא חושב שזה מחלוקת בגזירת הכתוב. אני חושב שזו גופה המחלוקת ברבי יהודה ורבנן. רבנן אומרים, אם אפשר חייב בן אדם על משהו שהוא לא יכול היה לעלות על הדעת שנמצא בפנים. רבי יהודה אומר, כן. וזה לא שגם רבי יהודה היה, גם רבנן היו בעצם עודים לרבי יהודה אם לא הייתה גזירת הכתוב. אני חושב שזה גופו מה שהם למד את גזירת הכתוב. יש פה עוד הרבה ללמוד, כדאי שתראו אותו עד הסוף, מעניין, טוב, חשוב, למדנו ענייני קבלת שמירה. ספי, אתה ראש המדברי בכל מקום, אתה תרכז לנו את השאלה, העליתי כמה אפשרויות, כולל, אני מזכיר, העליתי גם אפשרות חמישית, זוכרים מהי? שאתם תקבעו. כן? שוב, בינתיים הרוח, אני מבין, נושבת בכיוון ב' וג'. גם בעיניי זה מאוד מוצחה. אם כי אני מודה שיש לי פיתוי ללמוד קצת יותר מה שישב שמעתת. אבל, ולכן אולי הייתי בעדיף ד'. אבל זה לא אומר, אתם תקבעו, מה שאתם תרצו אנחנו נלמד ונעשה את זה. ב', אני מאוד מציע ללמוד, כי זה יסודי מעין כמותו, אי אפשר בלי זה, לזוז בדפים הראשונים של בבא מציעא.
אנחנו נוכל לעשות את זה אקספרש, בגלל שאני אומר, הוא מתודולוג יותר טוב מהקצות. כן, הוא ארכיב, כן, מתודולוג עצום. כתב ספר כל כך ברור, כן, שאפשר פשוט לקרוא אותו כמו את התוכחה, אז זה אנחנו נראה, ועכשיו אני ארוץ לשיעור הבא שלי.